שלום לכם. אם אתם באמת רוצים ללמוד ערבית, מוכנים להשקיע, לדעת שזה לא קל, אבל להצליח, אני אומר לכם, ניסיתי הרבה מורים. כל המורים באים לעבוד. אבשלום פרג'ון מגיע ללמד. הוא נותן את כל הלב שלו והנשמה. הוא מצחיק, הוא מקצוען, הוא ידקדק איתכם, הוא יוציא ממכם את המיץ, אבל הוא יהפוך אתכם לבעלי דוברי שפת הערבית. כדאי לכם, תנסו, אבשלום פרג'ון.